עובד בתחבורה הציבורית. מה? עובד בתחבורה הציבורית. אה, באמת? כן. וואו. נו גל, איפה אתה? קדיום. חסר לכם שאתם לא יודעים, מי שלא מתרגש, מה שלא אכפת לו שיוצא. גל. אבל, תבואו תמיד שמונים, אז יתרשו לכך, תבואו לכם לעשות את זה. טוב, זה גל שמואל, וגל מנגן יצירה של מלחין בן זמננו, שאפילו היה לו את המזל להיות תלמיד שלו תקופה מסוימת, משה לבנברג, בוריס לבנברג, סליחה. הברדתי לו את השם. בקצב הג'אז, כך הוא קורא לזה, וזה לא ג'אז אמיתי, כי אני לא רוצה לתת פה הרצאה, אבל עדיין בטח יודעים, כהורים של תלמידי צפון, שבג'אז אמיתי אין תווים, מאלתרים מההתחלה עד הסוף. בוריס לבנברג כתב יצירה שהיא בסגנון ג'אז, זאת אומרת, הוא כבר כתב בתווים את האילתור. אבל זה ג'אז, מה שנקרא, סחלטני. זאת אומרת, זה ג'אז מורכב, ג'אז שיש לו איזושהי אמירה קלאסית, והוא מאוד מעניין. קונקורנציה לגל. לסגור אילן. זהו. בוריס לבנברג, בקצב הג'אז, גל שמואל. Daniel Rubio.
שוב רוצה להודות לכל התלמידים שהגיעו. בהזדמנות זאת אני רוצה להחל החלמה מהירה ליובל ויובל, שהם צריכים להיות פה גם היום ולא הגיעו, אז תודה לכל מי שנלחם וניצח את הווירוסים ואת החיידקים וכולי, ואת ההתרגשות. ואנחנו עם הרכב רביעה סקסופונים, שמורכב משני סקסופון על, סקסופון טנור וסקסופון בריטון. והרביעה הזאת היא באמת עובדת כבר איתי 3.5 שנים, שזה נכון? 3.5 שנים? משהו כזה, שהזמן עובר, ואומרים שהזמן עובר מהר שנהנים, אז הם באמת נהנים ועושים מרכז יחד, וכיף לי נורא איתם. הקטע המסיים הוא של מלחין אמריקאי בשם לני ניוהאוס, וזה נקרא, רן, תזכיר לי? סקסיזם. יפה, בדיחה פרטית שלה. סקסיזם, בבקשה. אבל הרסת לי את הבדיחה הזאת, אבל לא חשוב.
אבל אין ברירה. אין. טוב, למען האמת, השלילים אמרו כבר הכל, ממש הכל מהכל. ופשוט חוויה לשמוע כזה קונצרט עם ילדים כאלה נהדרים, ולא נכביר במילים כי ממש אין צורך. אנחנו באמצע שנה עם הרבה פעילויות והרבה אומץ, והם עומדים בהכל בכבוד, אנחנו יוצאים עכשיו לכמה כנסים, ויעמדו בכל המטלות, אנחנו ככה מסתכלים כבר על החצי השני של השנה, ורק אני רוצה להגיד המון תודה, קודם כל לילדים שעושים יופי של עבודה, ופשוט שמענו ערב בצור כאלה של עבודה נפלאה, של כל כך הרבה חזרות ואימונים, בין אם זה פה, בין אם זה בבית, אבל יופי יופי של עבודה, יישר כוח לכל התלמידים, באמת מגיע לכם. בטח אי אפשר בלי תודה להורים, כי ההורים מלווים ומציעים ובאים ושומעים ומעודדים ודוחפים בבית ומקשיבים בבית וכולי, אז הורים תודה רבה לכם. ומשלמים, משלמים. תודה מיוחדת למורים ואלכס. יצאו ערב נפלא, אני נהניתי מכל רגע וממש מכל שנייה שישבתי, חוויה נהדרת. תודה מיוחדת לדניאל חוגלוב שמלווה את הסרטון. וזהו, יש עוד כמה צלילים אולי משהו שלא נסיים בדיבור כזה, מה נפלט מוזיקה? עדיף לשיטה טוב של לפעם הבאה. טוב.